היי, שמי אילונית באומן ואני מאמנת להתפתחות אישית, בוגרת מכון פתרונות בקורס ייעוץ מיני. האמת שאני באתי לקורס הזה כי מאוד מאוד היה לי חשוב לקבל כלים איך לעזור לאנשים, לפתוח להם את הראש ואת האמונות ודפוסי המחשבה ואת הסטיגמות וסטריאוטיפים שיש על נושא מיניות. אני ממליצה לכל אחד שרוצה גם בשביל עצמו לגלות על עצמו כל מיני דברים שקשורים במיניות, כי אין להתכחש לדעתי, מיניות זה הליבידו שלנו, זה המהות של החיים שלנו, וככל שאנחנו נתחבר לזה בעצמנו אנחנו יכולים לגלות עולמות מדהימים.